במהלך השנים נכחדו בעלי חיים שונים על פני כדור הארץ. דינוזאורים הם כנראה חיות שאולי לעולם לא נראה שוב. או שכן, מי יודע, אולי בעוד כמה שנים יהיה לנו כאן פארק היורה בישראל. אבל בקיצור, המדענים הציעו תוכנית מטורפת להחזיר חיות שנכחדו לחיים, במיוחד אלה שייתכן ומתו בידי בני אדם. יעבור זמן מה עד שנוכל לראות את המינים שנכחדו, אלא אם כן הם כמובן מופיעים פה באורך פלא. היום בסרטון אנחנו הולכים לעבור על 10 חיות שנחשבו כנכחדות, ואז הם פשוט צצו משום מקום, לפעמים אפילו אלפי שנים אחרי שהחשיבו אותם כחיה נכחדת. אז בלי לבזבז זמן, בואו נתחיל. ואל תשכחו להישאר למקום האחרון בשביל לא לפספס שום דבר. במקום העשירי, דולפין נהרות סיני. הדולפין הלבן שביג'י, שנקרא גם דולפין הנהרות הסיני, נכחד מאז 2002. בזמן שהוא היה חי, זה הדולפין הנדיר ביותר שנמצא רק בנהר היאנגצ'יה בסין. מלבד העובדה שהוא היה נדיר, הדולפין הזה היה כמו כל דולפין אחר. הוא השתמש בעידוד כדי לתקשר ולנווט בסביבתו, וגודלו היה בערך 2-3 מטר. הוא חי בנהר היאנגצ'יה יותר מ-20 מיליון שנה, עד שמספרו החל לרדת בשנות ה-50. עם הזמן, דייג והרבה ספינות ואוניות מסוכנות, אבל לאחרונה היו דיווחים על דייגים שזיהו את המינים הנדירים האלה בטבע. באופן דומה, כמה מדענים סביבתיים טוענים שנתקלו פעמיים בכמה דולפינים כאלה. במקום התשיעים, טלפי פירות בגב הירום של הפיליפינים. טלפים אלה אינם רק ידידותיים וטובים בשמירה ובשליטה על אוכלוסיית החרקים, אלא גם ייצרו דשן שימושי במיוחד, עוד בתקופת הזוהר שבה אוכלוסייתה הייתה בשפע, ונערמו ערימות של צואה שהטלף הזה ייצר ושימשו כדשן. בשנת 1996 הוכרז רשמית כמין הטלף שנכחד. זה נראה כי החלטה סבירה, מאחר ואף אחד מהטלפים הללו לא נראה מאז 1964. מדענים אפילו אספו סקרים ששאלו את האוכלוסייה האם הם ראו רמז כלשהו למין הזה. לאחר כל אותה עובדה, המין התגלה מחדש בשנת 2001. למרבה הצער, מרבית בתי הגידול שלהם נעלמו כעת, ולכן המין עדיין נותר מאוים, אבל לפחות הם עדיין בחיים ויש להם תקווה לחזור לקדמותם. במקום השמיני, תולעת האדמה הענקית. אם אתם טיפה רגישים, אז המקום הזה עלול לתת לכם תחושה די מוזרה. זאת תולעת בצבע לבן חיוור ארוכה, ילידת עשב הערבות של פלאוס. בעיני רבים, תולעי האדמה הענקיות של פלאוס הן המין המוכר ביותר. מינים שנחשבו שנכחדו. תולעת הענק האחרונה שנחשבה נעלמה בשנות ה-80, עד שנחשפה דגימה ממש לאחרונה. דגימה של מיני התולעת הלבנות הגדולות והנדירות. הדגימות הגיעו ממזרח וושינגטון ב-27 במרץ 2010, והוחזקו בחיים במכללה להמשך לימוד. אולם התברר כי הדגימות שנשמרו במעבדות המכללה אינן ענקיות, כמו תולעי האדמה הענקיות המופלאות ידועות באורך מטר, ובכל זאת, תולעת באורך של 40 סנטימטר נחשבת גדולה ואפילו לענקית. במקום השביעים, לטימריה אפריקנית. זה די מוזר שאנחנו מדרגים את זה מעל התולעת האדמה הענקית, רק בגלל גורם הגודל, אבל בסדר. הדג הזה הוא עוד חיה שמדענים איבדו רק לאחרונה. הם חשבו שהוא נכחד במשך 65 מיליון שנה, והדג הזה לא התגלה במשך 65 מיליון שנה. מוזיאונים בדרום אפריקה גילו מחדש את הדג הזה, חי וקיים. במסע הדייגים מול חופי יבשתו בשנת 1938. אוכלוסייה של כ-10,000 חברים הייתה נמצאת בסמוך לאי קומורוס מול חופי המזרחים של אפריקה, כמו גם במים הסמוכים סלאווי, אינדונזיה. עם זאת, ביולוגים וחוקרים חוששים שמספרם עלול לרדת עוד ועוד בגלל דייג. ומהגילוי המטורף הזה, עכשיו אנחנו יודעים כי הדגים האלה יכולים לגדול עד לאורך של 2 מטר, לשקול 100 קילו ולחיות 700 מטר מתחת לפני האוקיינוס, המהווה כחלק מופעתיהם המטרידות. במקום השישים, סקינג הטרור של דרום האוקיינוס השקט. הוא ידוע גם כסקינג האימתני של בוקרט. סקינג האימה הוא לטעה עם שיניים מעוקלות וארוכות במיוחד. הוא התגלה מחדש בשנת 2003, לאחר שנצפה בפעם האחרונה בשנת 1876. תצפית זו ב-1876 הייתה של סקינג בודד אחד בלבד, לכן המדענים הניחו שהמין גבה זמן קצר לאחר מכן. ובכן, הלטה לא נראתה בשנים שלאחר מכן, עד שגילו אותה מחדש ב-2003 בקלדוניה החדשה בדרום האוקיינוס השקט. מסתבר שכמה מינים של הלטה שרדו וכמה איים לא מיושבים באזור. במקום ה-50, לובסטר העצים של אוסטרליה. אתם כנראה חושבים שמשהו מעניין, כמו לובסטר של חי על עצים, יהיה קשה לפספס. אך לורד האוסטיק, הידוע גם בשם לובסטר עץ באוסטרליה, נחשב לנכחד כבר עשרות שנים.
לאחר שספינה התרסקה לחוף האוסטרלי לפני למעלה מ-100 שנה, חולדות בספינה זחלו אל היבשה וחיסלו את הלובסטרים. מדענים טענו שהם נכחדו כבר ב-1920, ורק ב-1960 מטיילים גילו שלדים ועכשיו מגודלים בגני חיות, שמקווה להשאיר אותם בלתי נכחדים. הלובסטר הזה קונה אחרה כנדיר ביותר בעולם, לאחר שאוכלוסייה התגלתה כללה רק 24 חיים בלבד. אז בואו נקווה מאוד שהם יצליחו לשקם אותן, ואולי בעוד כמה שנים נראה עוד עשרות כאלה בטבע. במקום הרביעי, הקוגגה, שרק עם חצי פסים. האם שמעתם פעם על הקוגגה חצי הפסים? גם אנחנו לא. אבל כפי שמתברר, הצור הנדיר והחריג הזה נראה פעם כמו תערובת בין זברה לחמור. על פי חוקרים, הם היו תת מין של זבר שהתפצלה לפני כ-200,000 שנה, ונכחדה במאה ה-19. הקוגגה הייתה ילידה דרום אפריקה וקיבלה את השם שלה על פי הצליל שהשמיעה, שנשמע כמו קוגגה. צעדו אותם עד שהם הגיעו להכחדה בשנות ה-80 של המאה ה-20, אך איש לא שם לב שהם נעלמים לחלוטין. ורק אחרי עשרות שנה הם הבינו שהם נכחדו, מכיוון שאנשים השתמשו בקוגגה כדי לתאר גם זברות. והיה קשה מאוד לזהות בין זברה לקוגגה, ובגלל זה הם לא שמו לב. במקום השלישי, הקרנף השחור של קמרון. אנחנו בטוחים שתוכלו לנחש מדוע נכחד היצור הזה. זה לא היה איזה אסון טבע או נגיף הרסני. האשמים היחידים היו הציידים שרצו ליהנות מיופיים של הקרניים והאור שלהם, וכל הכסף שחתיכות הקרנף האלה יכולות להשיג להם. על פי חוקרים, הקרנף השחור היה סוג של קרנף מערבי עם מוטציה גנטית ספציפית. מדווחים שבתחילת המאה ה-20, על פי הערכות, מיליון קרנפים שחורים חיו על הסוונות של אפריקה. ובשנת 2001, מספר זה ירד לכ-2,300, וכיום הוא עומד על כמה קרנפים בודדים. הם שוקלים בסביבות הטון וחצי, ויכולים להגיע למשקל של כמה טונות. במקום השני, טיגריס שנחרבי. אתם בטח מכירים את החיה הזאת מאיזה סרט כמו עידן הקרח, או בכללי, מאיזה ספר. החתולים הגדולים האלה של תקופת הקרח הסתובבו בצפון ובדרום אמריקה, יחד עם ממוטות, במשך זמן מה, עד שנכחדו לפני כ-10,000 שנה. מדענים מצביעים על כך שנמרים שיניים רחבות מתו עקב התחרות על מקורות מזון המוגבלים בשינוי האקלים וכן ההיעלמות של אוכלי העשב הגדולים יותר שהיו המזון העיקרי של חיות אלה. ואין כמעט שום סיכוי שהחתולים הקדומים חיו לאחר עידן הקרח. תנסו לדמיין מה אם הם היו מצליחים לשרוד וחיו עד ימינו, והם כנראה מתחבאים באיזה מערה כלשהי. במקום הראשון, ממות הצמרית. הממוטות האלה היו פעם בשפע ברחבי צפון אמריקה וסיביר, עד שנכחדו בסוף עידן הקרח האחרון. תנאי מזג האוויר הקיצוניים בחצי כדור הצפוני הובילו לאובדן בתא גידול שלהם, ועם שכבת הקרח העבה הנגרמה על ידי גשם כבד ושלג. האוכל היה נדיר, מה שהוביל בסופו של דבר להכחדתם של הממוטות הגדולות. אנשים מאמינים כי ממוטות נעלמו ונכחדו בערך לפני כ-10,500 שנים. אבל מצד שני, יש כאלה שמאמינים שתהליך הכחדתם היה בסוג של הדרגה. אוכלוסייה קטנה של ממוטות נלכד על אי מחוץ לים חוף סיבירי, הנקרא אי ורגנל. האוכלוסייה המשיכה לחיות שם עד שבסופו של דבר מתו לפני 3,700 שנה. אבל אפילו היה זה לא היה האחרון. ככל הנראה, טייסים רוסים הבחינו בעדר קטן של ממוטות כשהם טסו מעל אזור בסין, איפשהו שם בשנת 1978. תצפיות דומות דיווחו מאותו אזור וכמה רוסים משוכנעים לחלוטין שממוטות עדיין חיות. וזהו זה הכל היום, תרשמו לנו בתגובות איזה מקום אתם הכי אהבתם, וכמובן תלכו לצפות בסרטון שאתם רואים עכשיו על המסך בשביל של 10 שנים של מזל טוב, בסדר? מה יש לכם להפסיד? מקווים שנהנתם, עד כאן, טופ 10.